טיפ כיצד לבחור מגשר. אם הגעתם להחלטה לבחור מגשר, אזי קודם כל תרשו לי להחמיא לכם על שאתם נמנים עם קבוצה מסוימת מאוד של אנשים בעלי אינטליגנציה רגשית ושכלית גבוהה מאוד, המעדיפה לפתור את הקונפליקטים שלה בדו-שיח ולא בדו-קרב. ועכשיו אמנה את האפשרויות העומדות לרשותכם בבחירת מגשר. במידה ומדובר בסכסוך עסקי על רקע מסחרי, עובד, מעביד או עסק מול לקוח. המגשר יכול להיות בעל הבנה בסיסית מאוד בתחום עליו נדון הסכסוך, כי בסופו של דבר מגשר אינו מומחה תהליך ואינו צריך להיות מומחה תוכן. הוא אמור לזהות מהר את מוקד הסכסוך, סיבותיו ואת המהות והאינטרסים שאופפים אותו בין הצדדים. תפקידו להוביל אותם בתהליך ליצירת הסכמות שהם קובעים לעצמם ועוזר להם לנסח ולהעלות אותם על הכתב לחוזה שיקבל פסק דין חתום על ידי החתם שופט של בית המשפט. כאשר אתם באים יחד לבחור את המגשר או מגשרת, ניתן לפעמים לחפש מגשרים בגישור בזוג, לפעמים מגשר ומגשרת שיתנו חיבור טוב יותר למגושרים וריבוי הצעות ודעות שיעזרו לסיים את הסכסוך מהר או ביעילות כפולה. ישנם מגשרים הישגיים אשר מעוניינים להביא את הצדדים לידי חתימה על הסכם ורואים בהסכם את המטרה הנעלה והחשובה מכל. המגשר ההישגי יפעל בלחץ לייצר הסכם, ולפעמים שיטה זו מובילה את הצד החלש יותר בין הצדדים לנוע לכיוון ההסכם, גם אם הוא עלול להתחרט על הדברים בדיעבד, כי המקרים מעין אלו, המשקעים הנפשיים של הסכסוך, לא באמת נפתרו, אלה רק הנושאים הפיננסיים והחוזיים שכנראה הובל במסגרת השכנוע לחתום. אני לא מציין זאת לשלילה, אבל חושב להבין שיש לכל סכסוך היבטים רגשיים חשובים שלא ניתן לדעתי לדלג עליהם ולנוע לקראת הסכם. ישנם מגשרים שהם מגשרים טרנספורמטיביים. מגשרים אלו יעדיפו לעבוד יחד עם הסכסוך ולא להימנע ממנו, ורואים בהסכם תוצר נלווה של התהליך שמגיע מתוך עבודה רגשית עם המגושרים ופתיחת הנושאים הכואבים והצפתם בפגישות משותפות ונפרדות. יש לציין כאן כי גישור אינו טיפול. בתחום המשפחה וגירושין מגשר עובר הכשרות נוספות וקורס גישור השלמה למשפחה. למרות שצוין שמגשר אינו מומחה תוכן בגישור גישורין או שלום בבית, מדובר בדיני נפשות וכאן נדרשת הבנה מעמיקה עם התחום, והרבה מגשרים מגיעים מרקעים של משפטים, עבודה סוציאלית או רקע טיפולי. כאשר אתם באים לבחור את המגשר שלכם בתחום המשפחה, שאלו את עצמכם באיזו פריזמה תרצו שהוא ידגום את הסכסוך ביניכם. פריזמה משפטית תעשה על ידי מגשר שאינו עורך דין. פריזמה טיפולית תעשה על ידי מגשר בעל רקע טיפולי כמו פסיכולוגים, עובדים סוציאליים ומטפלים זוגיים. מגשר שאינו מטפל ואינו עורך דין יגיע לסכסוך עם ניטרליות מוחלטת ללא השפעות מעולם הפסיכולוגיה והמשפטים. לכל אחת מהאפשרויות ישנם יתרונות בולטים וחסרונות מורגשים. גבר עלול להרגיש מאוים ממגשרת ובת זוגו עלולה למצוא את עצמה בחדר עם שני גברים שלא מגלים מספיק אמפתיה כלפי הרצונות שלה. גישור בין בני זוג יחד עם זוג מגשרים בעלי מין שונה יכול לפתור הרגשות מהסוג הזה. מומלץ לשלב מגשר ומגשרת בעלי אוריינטציה שונה, משפטן ויועצת זוגית לדוגמה, כך שבתהליך כל אחד ואחת יתרמו לבחון המציאות את הידע ולא את הייעוץ. הטיפ הכי חשוב בבואכם לבחור את המגשר ביניכם, ודאו ששניכם הסכמתם עליו, ודאו את הניטרליות שלו אליכם ובואו לגישור בראש פתוח ללא משא פנים ונעלו מסע ומתן שבו שניכם יצאתם מנצחים והמגשר רק עזר לכם להוציא את האדם הטוב שבכם
ולהחזיר לכם את השלווה והשקט שרציתם עד לסיום הסכסוך.